אוקיי, התחלנו פיצוץ ראשון בקווסט. אפשר לשמוע שהקווסט משמעותית יותר שקט. אפשר לשמוע את הפיצוצים בצורה מאוד מאוד ברורה. אני עכשיו מוריד טמפרטורה בערך ל3.5, להעיד טיפה את התהליך של הפיצוץ הראשון. אני בקריאות שלי בדרך כלל אוהב קריאה יותר בהירה. נמצאים פחות או יותר ב-210, מנסים לשמור על ה-210. הזדמנות טובה לשאוב קצת, למרות שאין פה שום דבר, ניתן איזה שאיבה.